סורס דף חוף זיין. נתחיל במשנה. עיר שכבשוה קרקום. מה זה קרקום? אומר רש"י מצור. מתרגם אינן קרקומה. כל כהנות שנמצאו בתוכה פסולות. הן אסורות לבעליהן, כיוון שגם אם הם נאנסו, אשת כהן אסורה לבעלה באונס. ואם יש להן עדים שלא נבעלו, אפילו אם העד הזה זה עבד, אפילו שפחה, הרי אלו נאמנים. ואין נאמן אדם על ידי עצמו. אדם לא נאמן להעיד על עצמו. ובכלל זה שבעל לא יכול להעיד על אשתו. כפי שמפורש במשנה הבאה. ורמין הוא בלשת שבעל העיר. בלשת זה חיל. ולמה הוא נקרא בלשת? אומר רש"י על שם שמחפשים כל המטמונים. והרב עקיבא איגר כאן מביא על הפסוק ויחפש בגדול החלו בקלטן קילה. אז התרגום אומר הוא בלש. בלשת שבאה לעיר. בשעת שלום, אז אנחנו אומרים ככה. חביות פתוחות אסורות. סתומות מותרות. שיש להם זמן, כל חבית פתוחה, אנחנו חוששים שמא הם הכניסו יד בפנים, והם ניסחו את היין הזה ועשו משום יין נסך. אבל סתומות מותרות. בשעת מלחמה, שממהרים, אילו ואילו מותרות, לפי שאין להם פנאי לנסך. אז לכאורה כתוב, שבשעת מלחמה אין להם פנאי, אז למה לבעול, אתה אומר, יש חשש שכל הכהנות פסולות? אמר רב מורי, לבעול יש פנאי. לנסך אין פנאי. מה ההבדל? אומר רש"י, דתקיף להו יצריו. כשהיצר תוקף, יש פנאי. מפה אדם יכול ללמוד מוסר גדול. כשיש לו יצר לעשות דברים טובים, הוא תמיד ימצא זמן. על זה הדרך, על אותו משקל. זה רב מורי. רבי צרוק בר אלוזו משמי לחזקי אמר, כאן בחרקום של אותה מלכות, כאן בחרקום של מלכות אחרת. רש"י אומר ככה, אם אלה שעושים את המצור זה החיל של אותה מלכות, אז הם לא רוצים לקלקל ולבזוז ולשלול את העיר. אדרבה, המלך הזה רוצה שיהיה לו, שיכניסו לו מיסים. אז הוא שומר על החיילים. אז לכן, רבי צרוק בן אלוזו בא להגיד משמי דחזקי, תדע לך, שיש מקרה שאפילו בממון, אנחנו יודעים וסומכים שהם לא באו לשלול. ממילא, הם לא ינסחו. מתי? כשזה חרקום של אותה מלכות. אבל אם זה חרקום של מלכות אחרת, הם רוצים לקלקל, לא מעניין אותם, לבזוז וללכת. זה הפירוש של רש"י. תוספות מפרשים להפך. אם זה חרקום של אותה מלכות, אז כשהם באים לפה, הם באים בצורה בטוחה, אין להם פחד. אז הם יכולים להמתין. מה שאין, אז ממילא הם יכולים לנסח ולבעול. אבל מה שאין, כן מלכות. קרחום של מלכות אחרת, שהם בפחד שכל רגע יבואו המחנה השני ויתפוס אותם, אז הם ממהרים לברוח, אז אין להם פנאי. אנחנו נמשיך לפי רש"י. עוד פעם, רבי צרוק בר אלוזו משמי דחזקי אמר, כאן בחרקום של אותה מלכות, כאן בחרקום של מלכות אחרת. שואלת הגמרא של אותה מלכות נמי, אי אפשר דלא רק חד מיני. למרות שהמלך שלהם לא מרשה להם להשתולל. ואתה אומר שבמקרה כזה באמת האישה, הכהנות יהיו מותרות. לא יכול להיות שאחד ברח ובעל איזושהי יהודיה? למה הכהנות מותרות? אמר רב יהודה אומר שמואל, מדובר כשמשמרות רואות זו את זו. המלך עשה משמרות כל הזמן לשמור על החיילים, ויש החלפת משמרות וכל הזמן משגיחים. עדיין הגמרא שואלת, אי אפשר דולוניים מפורטה? אי אפשר, לא יכול להיות שמשמרת אחת נמנמה? אומר רב לוי, כגון דמהדר לילמת שור שילטה וכלבה וגבזה
ואבזה. המלך הזה יקיף את העיר בשרשראות של ברזל, כדי שאם איזה אחד מהחיילים שלו ירצה להיכנס פנימה, הוא יעשה הרבה רעש, יתפסו אותו מיד. גבזה זה גם כן כל מיני מקלות וקיסמים כמכשול. וגלבה ואבזה שמיד הכלבים או האבזים מתחילים לנבוח או לקרקר. יוצא שלפי המהלך הזה בגמרא, אם אין שושילתא, קלבה, גבזה ואבזה, אנחנו חוששים באמת שאחד מהם ברח, וכל הקולנות יהיו פסולות. אומר רבה בבר זבדה, זה לא כזה מוסכם. פליגר בו רבי יהודו נשיא ורבנן. חל אמר, כאן בחרקום של אותה מלכות, כאן בחרקום של מלכות אחרת. ואם זה חרקום של אותה מלכות, אין חשש שהם רצו לבעול, אלא כל הקרנות יהיו קשרות. ואי שאלנו, אולי אחד מהם ברח? אולי אחד מהם, אולי המשמרות נרדמו? לא, ולא קשלי ולמידי, הוא לא חושש לכאלה דברים רחוקים. ואחד קשלי קולנה, הוא משנה והוא מתרץ כמו דמהדו לי למוטה שושילתא וקלבה וגבזה ואבזה. זאת אומרת שהוא חושש לכל זה. ואם אין כזה שמירה הדוקה, באמת הכהנות יהיו פסולות. אומר רבי דיבר רבין, אומר רבי צורי ברשיין, אם יש שם בעיר הזאת מחבואה אחת, מצלת על הכהנות כולן. כי אומרים, אולי התחבא שם, זה נהיה גדו של ספק ספיקה. ספק הייתה במחבוא, ספק לא, ואפילו אם לא הייתה במחבוא, ספק נבנה, ספק לא. בואי רבי ירמיה, מה הדין אם המחבואה אינה מחזיקת אלא אחת? מהו? מי אמרין אין כל חדה וחדה, היינו מה? כל כהנת אולי היא הייתה במחבוא. עוד דילמה, לא אמרין אין. כיוון שיותר מכל את אחת לא הייתה במחבוא, אז מדי, שאי אפשר להכשיר את כולם. ככה שאל רבי ירמיה. אומרת הגמרא, האומה ישנו משני שבילים. יש לנו כלל. ספק תרומו ברשוסו רבים טהור. ספק תרומו ברשוסו יוחי טמא. מה קורה שיש שני שבילים? אחד מהם בוודאי יש בו קרר, בוודאי טמא. השני בוודאי טהור. ולא יודעים איזה שביל טמא ואיזה שביל טהור. שני שבילים, אחד טמא ואחד טהור. לא יודעים מי התאמה, מי התאום. והלך מישהו אחד באחד מהם, ואחרי זה עשה תארות ונהגה בכל מיני דברים תהורים. הוא בא חברו, והלך בשני ועשה תארות. כל אחד הלך בשביל אחר. זאת אומרת שאנחנו יודעים שאחד מהם הלך בוודאי בשביל התאמה. רב יהודה אומר, אם נשאל זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, תאורות. שניהם כאחת תמאות. רבי יוסי אומר, בכך ובכך תמאי. מה ביור המחלוקת? הסביר רובה. ואמר רובה ויתמר רבי יוחנן. בבת אחת, דברי הכל תמאי. עם רובן ושימון. שניהם הלכו כל אחד בשביל אחר. ושניהם ביחד באים לרב. בבת אחת. הרב לא יכול להכשיר ולתאר את שניהם. אחד מהם בוודאי הלך בשביל התמא. הוא אומר לשניהם שהם תמאים. אם הם באו בזה אחר זה, רובן בא ראשון, לשאול את הרב, הרב יגיד לו תהום. סליחה, שמעון בא אחריו, שואל את הרב, הרב יגיד לו תהום. דברי הכל תיאורים. אין ויכוח בין רבי יהודה לרבי יוסי. מתי כן הוויכוח? לא נחלקו, אלא בבא להישאל עליו ועל חברו. רובן לבד בא לרב. אומר לו, כבוד הרב, גם אני הלכתי בשביל אחד, וחברי שמעון הלך בשביל השני. מה הדין? מה מדמי לילה בבת אחת? רבי יוסי אומר, כשרובן שואל על שניהם, זה כאילו שניהם באו לישון. וממילא, כיוון שאחד ודאי תמה, שניהם תמאים. ומה רבי יהודה מדמי לילה בזה אחר זה? זה מה שאמר רבי יהודה. אם נשאל זה בפני עצמו וזה בפני עצמו, זה כולל אפילו מקרה שאחד בא לשאל על שניהם? תיאורי. שואלת הגמרא, ואוכנה מאצלנו, כיוון דשאר אלו לכולו כבת אחת דמי. בואו נפשוט את הספק של רבי ירמיה. אם היה מחבואה שמחזקת רק אישה אחת, אז כיוון שאתה בא במשפט אחד, בפסק אחד, לפסוק את כל הכהנות של העיר. כאילו כולם באו לשאול בבת אחת, אתה צריך לתמה.
עולה הגמרא זה לא דומה. אוריאשתו, הוסום בשני השבילים ודאי כתומו. שביל אחד בוודאי תמה. אחד משני אנשים לפנינו בוודאי תמה. רק לא יודעים מי הוא. אוכל, מי אמר די יתמה? אפילו אלה שלא היו במחבור. זה ודאי שהם נתמאו? ודאי שלא. אין לזה ודאות. אז לכן יש צד לומר שאם יש מחבואה, כבר נתיר את כולם. בואי רבשי. אמרה, לא נכבאתי ולא נתמאתי. מהו? כשיש לה מחבוא אחת בעיר, שאחת יכלה, הייתה יכולה להתחבות. באה אחת מהם ואמרה, אני לא התחבאתי במחבוא וגם לא נתמאתי. מי אמרינה, מה לי לשקר? מה יש לה לשקר? אם היא הייתה שקרנית, הייתה יכולה להגיד, הייתי במחבוא. עוד דילמה, לא אמרינה. לא נגיד במקרה הזה מיגו. כי כיוון שהיא מודה שהיא לא הייתה במחבוא, כל הנשים שנמצאות בעיר, פסולות. אומרת הגמרא, ומה ישנו מההוא מעשה? דהו גברה, דאגר לי חמרה לחברי. הוא הזכיר לחברו חמור. כשהוא מזכיר לו חמור, הוא מזהיר אותו. אמר לו, לא תזיל ברוך עד הנהר פקוד, אל תלך בדרך של נהר פקוד, דהי כמאיה. זה לא טוב לחמור. זיל ברוך עד הנרש. שם עלי כמאיה. הלך הסוחר ולא הקשיב. ועזל איהו ברוך עד הנהר פקוד, ומית חמרה, מת החמור. עושה לקמי דרובה. אז הוא אומר לרובה נכון. אין ברוך עד הנהר פקוד עזלה. באמת הלכתי בדרך של נהר פקוד, לא כמו שהבעל הבית הורה לי. מי הוא? לא הבו מים. הוא לא רצה שאני אלך שם, כיוון שיש שם מים. באמת לא היה שם שום מים. אז הוא רצה לטעון שהוא לא פשע. אומר רבי, מה לי לשקר? אם הוא היה שקרן, האיש הזה, איבאי אמר לי, ברוך עד הנרש עזלה. ואז הוא היה נפטר, לכן הוא נאמן במיגו, הוא נאמן לטעון שבנהר פקוד לא היו מים, מיגו שהוא יכול היה לטעון. הלכתי באורך עד הנרש. ככה סבר רבי. אמר לו אביי, אפילו שיש לו מיגו. מיגו, מה לי לשקר במקום עדים לא אמרינה? מה את? אז זאת אומרת, שמה מה הוא רוצה לומר? שברוך עד הנהר פקוד אין מים? הוא לא נאמן. אנחנו יודעים שכל השנה יש שם המים. למרות שיש לו מיגו. אדם שבא עם טענה של מיגו, זה מאוד יפה, אבל זה לא יכול להיות חזק נגד מציאות ברורה וידועה לנו. מציאות ברורה זה כמו עדים. כמו שעדים אומרים שהיה שם המים. מיגו זה לא יכול להיות חזק נגד עדים. אז הגמרא שואלת, גם פה, איך אתה רוצה לומר שיהיה לה מיגו? אפילו אם יהיה לה מיגו. סוף כל סוף היא אומרת שהיא לא הייתה במחבור. והפסק שלנו זה שמי שלא הייתה במחבור, כל הנשים בעיר שאין מחבור, פסולות. פסולות לכהונה. עונה הגמרא, מה השוואה בכלל? אוכיאשתו. אוסום ודאי כעדים וכמי. שם בסיפור של הנהר, זו ידיעה ברורה שיש שם כל הזמן מים. אז המיגו לא יכול ללכת נגד ידיעה מוחלטת. אוכי ודאי יתמה. נכון שאנחנו בוודאי פוסלים בדרך כלל, אבל זו שהיא ודאי נבלה, חשושו. ובמקום חששה, אמרינה, אולי נגד חשש בוודאי, אומרים מיגו. המשנה אמרה, אם יש עדים אפילו עבד, אפילו שפחה נאמנים. שואלת הגמרא, ואפילו שפחה דידה מהם לה? גם אם השפחה שלה אומרת שהיא לא נבלה, היא נאמנת עליה, ורמינו. לא תתייחד עמו. אנחנו מדברים באדם שנתן גט לאשתו שיחול קצת לפני המיטה שלו כדי לשחרר אותה מיבום וכו'. והוא חולה, אסור לה להתייחד איתו. למה? כי אולי תכף הוא ימות, ואם היא תתייחד איתו אחרי הגט זה יהיה לזה תוקף של גט ישן. ויש לנו כלל, בסילל עושרים לפתור אישה בגט ישן. ומה זה גט ישן? שיתייחד איתה אחרי שכתבו את הגט.
למה רשי אומר שמה יוולד לבן מזה ויגידו שהגט קודם לבן? בקיצור, לא תתייחד עמו, אלא על פי עדים שהם שומרים, הם יגידו שאם הוא בא עליה או לא, ואפילו על פי עבד ועל פי שפחה. אבל מה? חוץ משפחתה, מפני שליבה גס בשפחתה. זאת אומרת שיכול להיות שבעלה יבוא עליה, ולמרות שהשפחה תדע ותראה, תשתוק ולא תגיד. אז איך פה אתה מאמין לשפחה? אמר רב פופי, בשבויה הקלו. נכון? כיוון שפה זה רק חשש, מקילים יותר. רב פופי אמר, יש הבדל, לא מקילים, זה אותו דבר. בשפחה דידה, שמה ליבה גס בה, אבל המשנה שלנו מדברת בשפחה דידי. אומרת המראה, ושפחה דידה לא מאימנה. הקטני, אין אדם מעיד על עצמו. ככה המשנה מסיימת. משמע, חוץ מעצמו, אנשים אחרים, השפחה דידה, מאימנה. עונה הגמרא, לא, רב פופי יסביר, שפחתה נמי כי עצמה דמי. היא ליבה גז בה, אז היא לא תעיד נגדה. רב פופי, רב אשי אמר תירוץ שלישי. הו והו בשפחה דידה. אלא מה? השפחה שלה, כיוון שליבה גז בה, היא שותקת. היא תשתוק. איפה שמספיק לשתוק בשביל שיהיה מכשול, לא סומכים על השפחה. איפה שאם היא תשתוק, אז אנחנו באמת נפסול את, את גבירתה, אז סומכים על השפחה. כי השפחה לא תשקר. ובואו נחזור למקרים. שמה בגט ישן, לא נותנים לה להתייחד עם שפחתה. כי אפילו אם היא תתייחד, ושפחתה תראה שהייתה ביה, היא תשתוק, היא לא תגיד כלום. ואנחנו נחשוב שלא הייתה ביה, שלא היה ייחוד. אז יצא מכשול, אולי זה יהיה גט ישן. אבל אצלנו, אם השפחה תשתוק ולא תספר שהיא נבלה או לא נבלה, אנחנו נפסול אותה. כי סתם כהנת בעיר שכבשו הקרקום פסולה. אלא אם כן השפחה תקום ותגיד, לא, הייתי איתה, היא לא נבלה. זה כבר השפחה לא עושה. נראה בפנים. הו והו בשפחה דידה. ושפחה אמיר זחזי ושתקה. אתם בגיטין דשתיקותה מתירתה. לא מאים לה. אחרי דשתיקתה, אם השפחה תשתוק, כבר אוסרתה. אם היא תבוא ותגיד, לא נבלה מאים לה. שאתה אמרה, למה אשתנמי, את יאו משקרה. עונה הגמרא, אתה אותה לא עבדה. גם לשתוק ולא לספר מה היה, וגם לשקר ולהגיד משהו אחר, זה היא לא חשודה. סומכים עליה. לסיכום, יש לנו פה שלוש תירוצים. רב פופי בא ואומר, סוגיית שבויה יותר כאן. היא כאילו, רב פופי אומר, תלוי זה שפחה שלו, שפחה שלה. שפחה שלו נאמנת, שלה לא נאמנת, ליבה גז. רב אשי אומר, בשני המקרים מדובר בשפחה שלה. שמה שכשהיא תשתוק, זה יתיר, לא סומכים על השפחה. פה שהיא צריכה לשקר, זה לא חוששים שהיא תשקר. כי הוא דמורי בריסק. ואמר לו, חנה בר עיסק. את אלי אחרי מבי חוי זוהה. הגיע בן אדם מבי חוי זוהה. אמר לו, אני אחיך. שולם עליכם. אמר לו, פלוג לי בנכסי דאבו. תן לי חצי מהנכסים. שירשת מאבא, אני גם אח פה. אמר לי, לא ידעני לך. אני לא מזהה אותך, לא מכיר אותך. או, זה לקמי לרב חיסדה. אותו אח הגיע לרב חיסדה. אמר לו, שפירקה אמר לך. שהוא לא מכיר אותך, דכתיב, ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו, מלמד שיצא בלא חתימת זקן, הוא בא בחתימת זקן, אתה נסעת מפה בלי זקן, באת עם זקן, הוא לא מזהה אותך. לכן, אמר לו זיל, הייתס עד ידי אחוות, לך תביא עדים, שאתה אחיו של מורי בר עיסק, תקבל חצי. אמר לו, איתלי סעדה, אבל מסתפינו מני, דגברי אלמה, ופחדים לבוא להעיד עליו, למה הוא ישלים? שמר הפריז דה ככה, אמר לו לדידי, אז אמר למורי בריסק, עכשיו, זילה עשינו את דלה וחוכו. לך אתה תחפש את העדים האלה, שהם יעידו שהוא לא אחיך. אז אמר לו, דילה, אחי, המוציא מחברו עליו הראיה. אני מוחזק. הוא אומר שהוא אחי, שהוא יוכיח.
אומר לו, בעיקרון אתה צודק, אבל מה? אחי דאינן אליך הוא לכולי על מחברוך. ככה אני אדון אותך ואת כל האלימים החברים שלך. זה שאתה אלים והעדים פוחדים להעיד בגללך, לכן אתה תספוג ואתה תביא עדים שהוא לא אחיך. לכאורה, מה הרוויח? אם העדים מפחדים ממנו, אז השתונה מעט הוא משקרה. אז איך רב חסדא אמר לסמוך על העדים? הם יבואו ויעידו שהוא לא אחיו. ומה ענינו? תרתי לא יעבדי, גם לשתוק ולא להעיד, וגם להעיד הפוך, זה כבר לא. אז אותו דבר השפחה, לשתוק היא עוד שותקת, אבל לבוא להעיד הפוך זה היא לא תעיז. לעמק את תנאי, אולי נגיד שהתירוצים כאן תלויים בתנאי. זו עדות, העדות הזאת שאישה, שהייתה בעיר שתפסו אותה, כבשו או קרקו, מותרת לכהונו, להעיד עליה שהיא טהורה, זו עדות איש ואישה, תינוק ותינוקת, אביה ואימה, ואחיה ואחותה. אבל לא בנה וביתה. לא עבדה ושפחתה. אז פה כתוב בפרש בברייתא, ששפחתה לא נאמת. ותן יעידך, הכל נאמנים להעיד, חוץ מהימנה, היא על עצמה ובעלה. לכאורה, יש כאן מחלוקת. האם שפחתה מותרת או לא? ורב פופי, שהוא רצה להגיד בשבויה, כאילו, אז ודאי פה זה מחלוקת תנאים. הוא דרב אשי, שהוא חילק בשפחתה, בין המקרה בגיטין למקרה פה. מפורש רואים שגם במקרה פה יש מחלוקת תנאים. אז דרב פופה הוא דרב אשי תנאי. דרב פופה, שהוא אמר שהמשנה שלנו שמאמינה בדובר בשפחה שלו, מילאים את תנאי, אולי גם פה ניישב ככה את הסתירה בין הברייתות. אבל פה אי אפשר להגיד, כי פה לא יכולה כתוב מפורש שפחתה. ותן יעידך הכל נאמנים חוץ מימנה ובעלה, משמע ששפחתה כן נאמנת. אמר לך רב פופה, כי תן יעי במשיחה לפי תומה, כשהיא באה לשוחח ולספר על עצמה, היא נאמנת. כי עוד איך יוסר רב דימי אומר רב חונון, קרטיגנועה משתועה. רב דימי אומר שרב חונון קרטיגנועה סיפר, מה הוא סיפר? מעשה בא לפני רבי יהושע בן לוי. ואמר לו רבי יהושע בן לוי משתועה, רבי יהושע בן לוי סיפר מעשה בא לפני רבי. באדם אחד שהיה מצליח לפי תומו, הוא דיבר על עצמו. רצה לדבר על גודל האחריות שהייתה לו, גודל המתח שהייתה לו, שהיה לו. אז הוא אמר, אני ואימי נשבנו לבן העקום. יצאתי לשאוב מים, דעתי על אימי. מה זה דעתי? חייבים לומר שהכוונה שהוא כל הזמן הציץ להשגיח עליה. הוא לא עזב אותה לרגע אחד. ללקט עצים, דעתי על אימי. וכיוון שככה הוא הצליח לפי תומו, שהוא כל הזמן שמר עליה והיא לא נטמעה, והיא סייעה רבי לכהונו על פי, רואים שבמשיח לפי תומו נאמנת. עד כאן דף חוב זיין.